היי לכולן. רגע, נראה שזה באוויר. התחלנו. יופי. היי, לייב ספונטני, מתוקשר. קול קורא למנהיגות האור. התבקשתי להעביר פה כמה דברים, אז הנה אני עולה ללייב ומעבירה. מי שצופה בשידור החוזר פשוט מוזמנת להריץ כמה דקות קדימה. אני בינתיים שולחת הודעה שעלינו לשידור בקבוצה השקטה, כדי שמי שרוצה להצטרף ללייב תגיע. בינתיים אני ממש אשמח שתרשמו לי שרואים אותי ושומעים אותי. יופי, לירון, תודה. אז רגע. אני רק שולחת, עלינו לשידור. אוקיי, וגם אני אשלח פה. עלינו לשידור. אני אשמח שמי שכאן תרשמו לי שאתם שומעות אותי ורואות אותי. וואי, כמה שאני מתרגשת ונלהבת בו זמנית. אוקיי, רואות ושומעות. יופי, לירון, ספיר, איזה כיף שאתם כאן. אני מחכה ממש דקה, כדי שמי שרוצה לצפות בלייב בשידור החי תיכנס. בינתיים מזמינה אתכן מים, בסדר? כי יהיה כאן מידע מתוקשר ונעבור תהליך וכדאי שיהיה מים. ענתי עושה זום מהר אז באתי לחוזקי בוקר. איזה יופי, אני ממש שמחה. ורות אלן. כן. אני הולכת היום לחבר לכם פה כמה דברים, לתת פרספקטיבה גבוהה למצב ולבעוט בתחת למי שצריכה. תכף נראה מי צריכה. מי צריכה להגביר פה ביטוי. אז טוב שיש לך לייב בערב ובת. מעולה. אז אני רואה שיש איתנו עוד צופות, אתן מוזמנות בשביל התדר, גם בשבילי וגם בשבילכן, לרשום לי. בואו נתחיל ככה, בואו תרשמו בתגובות. מה שלומכן? בואו תרשמו לי בתגובות. מה שלומכן? מה שלומך? דרך אגב, גברים, אם אתם צופים, מוזמנים באהבה, אוקיי? מה שלומכן? מה שלומך? תרשמו לי בתגובות. אני צריכה רגע כמה דקות לסנכרן את התדר, תעזרו לי, ואז אני אתחיל בתקשור. בסדר? תעזרו לי עם זה. מה שלומכן? הכל לגיטימי. לא צריך להחזיק פה תדר גבוה, לא צריך להיות אופטימיות, לא צריכות להיות... אוקיי, תכף אנחנו נדבר על זה. ככה. שלומי מנוהל, אני בטוח צריכה. מה את בטוח צריכה, איילת? בואו תרשמו לי מה שלומכן, בבקשה, תעזרו לי רגע. בסדר יחסית לטרלול שקורה. בר, איזה כיף שאת כאן. מרגישה שעכשיו זה המאני טיים. אכן, אני היום מדבר על זה. חצי קלאץ'. התחלתי את היום עם ריקוד, מדהים, גם אני מאותגרת עם בזוג במילואים ושני ילדים קטנים בבית, רעות. חיבוק, לא פשוט. הבוקר יותר טוב, מרגישה שהגיע הזמן לנוע. שיר, את צודקת. דרך נדבר על זה. בסדר, בעשייה, בחמלה ובזרימה. דקלה, נהדר. חסרה אנרגיה, בסדר גמור. רגשות מעורבים. נכון. יופי. טוב, יקרות, עם כל מה שאתן מביאות, אני אעשה את הגולגול המפורסם שלי. רגע, בסדר גמור, המון אופטימיות. אוקיי. טוב, תקשיבו, לא פשוט בשבילי לעלות ללייב מתוקשר, לדבר על דברים כאלה אצלי בפרופיל האישי. לא פשוט לי. אני רועדת מבפנים, הבטן שלי ככה, אוקיי? אני נוטה לעשות את זה או בזום, או בקבוצה הסגורה שלי, או לא בדיוק לדבר על הדברים ככה. והיום בבוקר קיבלתי קריאה שכבר התחילה, אוקיי? והיום אנחנו נדבר על זה, ואז אתם תראו שגם דברים פתאום אצלכן, ככה אתם, וואי, נכון, גם לי את התחושה, רגע, נכון, אוקיי?
היי גליה, היי לכולן, יופי. אני, אמרו לי לקרוא, ככה, לקרוא לכל מנהיגות האור. בדרך כלל הן בז'אנר של מטפלות, מנחות, יועצות, מאמנות, כל מי שמביאה לוקחת את הסיפור חיים שלה, את הפצעים, אני אומרת ככה כי כל פצע זו מתנה, כן, אבל קוראת לזה ככה, את כל הניסיון חיים שלה, את הדברים, את מסע הנשמה שלה, והיא מעבירה את זה על ידי טיפול, על ידי הנחיה, אוקיי? כל הדבר הזה, ואז חלק מהדברים שאמרו לי, שמיכל, בבקשה, את מנהיגה של מנהיגות, אוקיי? הנה, אני אומרת את זה גם, רועדת, כאילו, כי זה משהו גם שנאמר לי הרבה בחודשים האחרונים, ולקח לי זמן להגיד, כן, זה מה שאני עושה, כי אני יודעת להגיד למנהיגות קדימה, אוקיי? אני רוצה ועובדת עם נשים שרוצות להשפיע על מעגלים גדולים ורחבים. ואז אמרו לי, אמרתי, טוב, אני אעלה את זה בקבוצה הסגורה שלי. ואז אמרו לי, לא, מיכל, את אומרת להם לפתוח את הפה ולדבר ולבטא ולהגביר, ואת הולכת ומסתתרת. כי למה אני רוצה בקבוצה הסגורה? כי לא נעים לדבר על תקשור, יראו אותי, יש פה בנות משפחה שלי, אוקיי, יש פה אולי, הנה אני אגיד, אחד הפחדים שלי, את הבן זוג הפוטנציאלי שלי, אוקיי, ויש לי איזה פצע מכשפה כזה שלא יודעת איך בן זוג יכיל כזה דבר, כל מיני פחדים שלי, כן? כאילו, כזה. ועברתי עם עצמי איזה פרוסט של מיכל, את עכשיו מראה להן איך זה להגביר ביטוי, ולשים ולהגיד, הנה, אוקיי? הנה. אני יודעת שזה אולי, אני יודעת כי אני הרבה פידבקים מקבלת על זה שאני נראית עם המון ביטחון, ואיך את מדברת על זה בחופשיות. לא, זה עדיין לא פשוט לי, שלוק מים, רגע, ונשימה. אז אני הולכת לעבור על הדברים, זה לא לייב מסודר ומאורגן, כמו שאולי אתן רגילות אצלי, אבל הנה הגברה של ביטוי, וכל אחד שתיקח את מה שמתאים לה, הנה אני מתחילה. קודם כל, תקופה לא פשוטה מהרבה בחינות, אני פחות אכנס היום למה קורה, אוקיי? כולנו יודעות מה קורה. אני התבקשתי להוריד את זה לפרקטיקה, להסתכל בפרספקטיבה גבוהה ולהוריד לפרקטיקה. אז כל אחת תיקח את מה שנכון לה לקחת. תראו, קודם כל אנחנו בתקופה סופר חשובה, שכבר הכינו אותנו אליה כבר הרבה זמן, ומי שיודעת, יודעת. וגם יש כאלה שלא יודעות, כאלה שמרגישות. תרשמו לי, אם אתן יודעות על מה אני מדברת או מרגישות, שהכינו אותנו הרבה זמן לתקופה הזאת. הרבה מאוד זמן. ואני רוצה להגיד לכם שכבר תרשמו לי, אתם מתחברות לזה, אתם יודעות על מה אני מדברת, שכמעט 40 נשים איתי פה בלייב, נשים, גברים, תרשמו לי, אני יודעת שלוקח יש חצי דקה עד שאני רואה את התגובות. יודעת ומרגישה, אוקיי. כל חיי, כן. ואני רוצה להגיד לכם נכון, עידן עדלי, נכון. גם מי שלא מרגישה יודעת, הכל בסדר, אוקיי? רוצה להגיד לכם שלפני שבכלל התחילה התקיפה באיראן וכל הדבר הזה, אני רוצה לספר לכם שני דברים. דבר אחד שאתם יודעות, ודבר שני, אני לוקחת נשימה עמוקה ומספרת אותו, לא חשבתי לספר אותו בלייב, אוקיי? בעיקר בשבועיים האחרונים, בדיוק. אני לפני, לא יודעת כמה זמן, שבועיים כמעט, שבוע וחצי? לא, שבוע שעבר, אוקיי? אני מקבלת המון תקשורים, אוקיי? בשבוע שעבר התחילו לרדת אליי מידעים על עולם הטיפול החדש, אוקיי? ואני רושמת אותם ומרכזת אותם וזה וזה וזה, ואז אני אומרת לעצמי, טוב, אני אסיים כרגע עם ההשקה של הקורס יש לי אותי, אוקיי? שזה הקורס שאני כרגע מוכרת, אני בדיוק בהשקה, בדיוק בקרנבל תקשור, אני מניחה שחלקכן שם, ואני אעבוד מסודר, אבל מה? אין לינאריות. אין באמת לינאריות. אני לא יכולה להנדס את זה ולהגיד, רגע, קודם כל את זה ואז את זה. התבקשתי מההדרכה שלי להתחיל לרכז את מי שצריכה לשמוע. אז באמת, כתבתי לכם, חלקכן הצטרפתם כבר לקבוצת וואטסאפ, אני הולכת לדבר על עולם הטיפול החדש, לא היה לי מושג מה הולך להיות, אוקיי? ואז באמת ביום חמישי בערב שלחתי לכם הודעה, אמרתי לכם,
תקשיבו, אני עובדת על זה, אני מסדרת את זה, שבוע הבא אני אשלח תאריך. ואני ידעתי שאני צריכה לשלוח את זה בחמישי בערב. אני ידעתי, הרגשתי. זה דבר אחד שקרה. דבר שני, אני רוצה לספר לכם, חלום מטורף. מטורף, בסדר? שחלמתי לפני שבועיים, ואני לא סתם אומרת עברתי. כי אני עברתי שם טרנספורמציה, זה לא היה חלום רגיל. יש חלומות, בסדר, אני מתקשרת הרבה עם חלומות וכאלה. אני חלמתי חלום מטורף בכל בזה. תקשיבו טוב לחלום, זה הולך ככה, לפני שבועיים. אני חולמת שמגיעים כמויות של כטב"מים. סבבה? עכשיו, אני לא חולמת על כטב"מים ומלחמה ופיצוצים. את האמת. זה לא... כל אחד יש את החלומות שלו, לא חולמת את זה. אני חולמת שמגיעים כמויות של כטב"מים. ואני שם, ופתאום יש כטב"ם, לא יודעת מה, לא זוכרת בדיוק את הסיפור. בקיצור, אני יודעת שאם אני זזה, אני יודעת בחלום שאם אני זזה, אתן יודעות חלומות, מאוד חשוב שתדעו. אם אני רוצה לפרש חלום, מאוד חשוב לראות מה הרגשתי שם בחלום. מה הרטט, מה הרגש שהרגשתי שם. ואני זוכרת רגע, יצאתי בפוקוס. בקיצור, אני יודעת ידיעה ברורה, שאם אני זזה, הכטב"ם יורה בי. משהו כזה, זה חלום כזה פסיכי. בקיצור, אני לוקחת את הסיכון, אני אומרת, אני עושה את זה. אני יודעת שאני צריכה לזוז, אני יודעת שאני צריכה לפעול, ואני לוקחת את הסיכון, ואני עושה את זה, והכטב"ם יורה בי, ויש כמה שניות שאני אומרת לעצמי, כאילו, פשוט אני רואה את הדם ואת הכל, ואני אומרת לעצמי, טוב, מיכל, זהו, את מתה. את כאילו עוד שנייה, את כאילו מתה, אוקיי? ואז אני מתה, זה פשוט כמה שניות, וחלום מוחשי. ואז תקשיבו טוב מה קורה. אני מרגישה אהבה ללא תנאי, אני מרגישה את כל הדברים האלה, נכון? שאתם שומעים אנשים שהם עברו מוות קליני, נכון? הם אומרים שהם מרגישים, שהם מגיעים לעולם, שכולו אור, אהבה וזה. אני ממש הרגשתי את זה, אני זוכרת איך הרגשתי את זה בחלום. ואז באים ואומרים לי, לא יודעת, אני לא בדיוק רואה מי, מה, לא מבינה, אומרים לי, מיכל, את רוצה לחזור או שאת רוצה לסיים את הגלגול הזה? עכשיו אני אגיד לכם משהו, שזה הדבר העיקרי שאני זוכרת מהחלום הזה. אני זוכרת, אני נושמת, אני רק אגיד לכם במאמר מוסגר למה אני נושמת. אני נושמת כי אני נושמת עבור מיכל הילדה הפנימית שלי, שמתה מפחד ממה שקורה עכשיו. כי בנוסף לזה שאני מדברת איתכם ככה, יש לי קול שאומר, מיכל, בטוחים שאת משוגעת עכשיו, אלוהים ישור מה הם חושבים עלייך, מה את עושה, למה את עולה ללייב ומדברת על דברים כאלה, אוקיי, יש לי פצע מכשפה מאוד מאוד גדול, אז אני נושמת כדי לתת הכלה ולתת חמלה ואהבה לילדה הפנימית, שתכף אנחנו נדבר על זה, תודה על כל הלבבות שלכם, תודה. תכף נדבר על זה, כי זה חלק מאוד חשוב ממי שהולכת לעבור לעולם הטיפול החדש והולכת להנהיג פה, אוקיי? ולהיות מנהיגת אור. אני לא סתם עושה את זה בלייב, תודה. קיצור, אני מרגישה, אני שם בתוך הדבר הזה, ואני מרגישה לא רק אהבה ללא תנאי, ושהכל אור, ושהכל, תודה. כן, זה לא קשור לזה, אני לא צריכה את האישור, זה פשוט, בדיוק, תודה שאת מסכימה, בדיוק, זה פשוט, זה מה שאני, הפחדים של כולנו, בדיוק, זה הפחד וזה חשוב לתת את זה מקום. תכף נדבר על זה. בקיצור, אני מרגישה לא רק אהבה ללא תנאי, אני בחלום מבינה, אבל זה לא הבנה פה. אני מבינה בכל רמ"ח איבריי, ברובד הפיזי, ברובד האנרגטי, ברגשי. אני מרגישה שאני מבינה את כל התכלית של החיים האלה, של כל המהות שלנו, של הכל. אני ממש זוכרת את זה עכשיו. במאמר מוסגר, אני מסתובבת מאז אותו חלום עם הרטט הזה. אני עשיתי העתק הדבק לחיים עצמם. אני לא חזרתי מהחלום הזה אותו דבר, אני אומרת לכם. קיצר, בחלום זה מה אני מבינה. אני לא, אוי, אני מתה, אוי, אני מבינה את התכלית, אני מבינה את הייעוד שלי, אני מבינה את השיעורים שלי. הכל, זה היה מוחשי. ואז אומרים לי, מיכל, את רוצה לחזור, להמשיך את הגלגול, או שאת רוצה לסיים? בהתחלה אני עושה להם תנאים.
רגע, אבל אני חוזרת ויש לי זוגיות? אני חוזרת ויש לי ככה וככה, הדברים האלה מסתדרים? ואז הקול הזה חוזר ואומר לי את אותו משפט. הוא אומר לי, את עשית עבודה כל כך טובה. עכשיו, אני מבינה שהוא אומר את זה, מה זה עשית עבודה כל כך טובה? אחד, עשית עבודה כל כך טובה, אז גם תסיימי עכשיו את הגלגול, את אחלה, הכל טוב, וגם עשית עבודה כל כך טובה, בואי תמשיכי. ואני ממש מרגישה את זה שהוא אפילו הקול הזה, אני לא יודעת שוב מה, הוא שם 100% אחריות עליי. נכון שאומרים בחירה חופשית? הרגשתי את זה, אני דמעות בעיניים. אני הרגשתי את הבחירה החופשית הזאת. אני הרגשתי את זה באותו רגע. בזה שהוא אמר לי, עשית עבודה כל כך טובה, ואני עכשיו צריכה לבחור. ואני לוקחת שנייה, ויש לי תשובה ברורה. אין מצב שאני מתחילה מההתחלה, ומתחילה עכשיו עוד גלגול. אני ממשיכה את הגלגול הזה, ואני יודעת, בחלום ככה אני יודעת, שאני הולכת לחזור למלחמה, אני הולכת לחזור למיכל שמתמודדת עם דברים לא פשוטים, שהיא מתמודדת עם פוסט-טראומה, והיא מתמודדת עם כל מיני קשיים כאלה ואחרים, והיא מתמודדת עם רצון לזוגיות שלא ממומש, ומדינה שהיא כזאת ואחרת, ואני בוחרת בחירה מלאה לחזור. ובהתרגשות, ועם ידיעה ברורה ועם אחריות על הכל. על הכל. ואני חוזרת לתוך הכתב"מים והבלגן והכל, ואני מתעוררת. ואני רוצה להגיד לכם, שאני כבר חיה שבועיים את התחושה הזאת, אני לא יודעת, אולי ככה מרגישה, ככה מרגישה אמונה, ככה זה מה שאני מרגישה, ואני מסתובבת עם זה, עם כל הטילים והזקות, ובואו, זה הכל, ואני חיה את התחושה הזאת. אז זה, קודם כל אני שמה את זה עוד לפני שאנחנו צוללות לתוכן, שתבינו, מטורף, נכון? מרגש, נכון? שיר, עברת משהו דומה, וואו, מטורף. עכשיו תקשיבו. עכשיו, הרטט הזה, אני מרגישה אותו, אוקיי? את הבחירה לפני 10 שנים, אוקיי? עכשיו, אחרי שהגיע החלום, ההדרכה שלי מתחילה להוריד לי פה, לא בחלום, מידעים על עולם הטיפול החדש. עכשיו, כבר הגיעו לי מידעים על עולם הטיפול החדש, מי שעקבה אחריי זוכרת, אחרי 7 באוקטובר, שם התחלתי לדבר על זה, התחילו להגיע למידעים, והתחלתי להעביר את הדברים, ובאיזשהו שלב לא עצרתי את זה, אבל קצת זזתי מזה. ועכשיו, אוקיי, לירון חיבוק, ועכשיו זה שוב וזה בעוצמה, ואני רושמת את כל המידעים, ואני מבטיחה לייב מסודר עם כל התכנים של עולם הטיפול החדש. בסדר? אני פשוט לא רציתי לחכות עם זה, כי הלייב הזה ספציפית היה צריך לצאת. בסדר? אני אשים לכם לינק אחרי זה. עכשיו ככה, תקשיבו עכשיו מה קורה, פרספקטיבה גבוהה ומה קורה ומידעים, קחו דף ותרשמו ושלוק מים, כדי שזה יעבור יותר חלק. יאללה. תרשמו לי, מי שמעה את ההקלטה שהקלטתי בשישי בצהריים, ששלחתי גם לקבוצה שלי נקודה רגישה וגם לעולם הטיפול החדש, שדיברתי על שני חלקים. מי שמעה את זה? אוקיי? רגע, חכו. לא, לירון, זה לא מה את עושה עם זה. חכו, לא, זה בדיוק מה שאני רוצה לדבר איתכם. רגע. אז רעות ובר ואת שתי הקלטות ולירון ועופר, אוקיי, מעולה. מי שלא, הכל בסדר, הלייב הזה הוא מורחב של זה. אוקיי, תקשיבו טוב. כרגע יש הצפה של פחדים מהמערכת. זה חלק מהתוכנית. לא התוכנית של החושך, למרות שהחושך והאור זאת, לא משנה, לא ניכנס לזה, הכל גם ככה, הכל זה אלוהים. גם החושך זה מאלוהים, אוקיי? הכל זה ברא, הוא ברא גם את החושך. יש כרגע, תקשיבו טוב, לא ברמה הקוגניטיבית שאתם יודעות ומבינות ואומרות, כן, אני יודעת, לא מפה, תרגישו בגוף, את העומק של זה.
כרגע יש הצפה של פחדים בכוונה. רוצה להסביר משהו. אתם יודעות שאני מדברת המון על אגו רוחני. המון. אגו רוחני זה אגו שאני צוחקת עליו, בסדר? שזה ביטוי מעקף רוחני. זה קורה לנשים וגברים, כן? וואי, חם לי רגע. אתם כבר יודעות. גם הדלקתי פה נרות, קטורות. זה נשים שעוברו התפתחות אישית, התפתחות רוחנית, למדנו, עשינו, היינו, נכון? אנחנו כבר מפותחות, אנחנו יודעות שמרוב שאנחנו כן, אני יודעת, כן, זה. ואז נוצר פער בין הרובד המנטלי לבין הרובד הרגשי. כי תקשיבו קטע. לגיטימציה רגשית, אוקיי? זה לא משהו שלימדו אותנו. זה לא משהו כל מי שנולדה לפני שנות ה-90, כולנו כמעט, לדעתי, עם טראומות השתקה, אוקיי? ויש לזה כל מיני דברים, יש לזה תהי שמחה ותהי חיובית, וזה יכול להיות גם הלקאה עצמית, ויש השתקה, ואתם יודעות שאני מדברת על זה המון. מה שקורה כרגע, זה שצפים פחדים, אנחנו רואות מה שקורה, אנחנו שומעות את ההזקות, נכון? אנחנו נופלים טילים, אנשים פצועים, נהרגים, כאילו, יש חטופים, חיילי צה"ל, אוקיי, אמא לב ואבא לב, זה קורה, המציאות שמשתקפת היא מציאות מפחידה. גם מבחינתנו זה קורה, אי אפשר להגיד, זאת לא המציאות, אוקיי? זה קורה. ואז מה שקורה, המון נשים, ובגלל זה ההדרכה שלי אמרה לי, תעלי ללייב, תדברי על זה. זה הקהל שאת פונה אליו, אוקיי? של יהיה בסדר, ואני באמונה, והכל טוב, ואלוהים איתנו, שזה חשוב, שזה חשוב. רק שימו לב שאתן לא נופלות לאגו רוחני שם. כי כרגע מה שנדרש מכן, תקשיבו לי טוב, בא לי ככה לנער. זה לא להיות רק באמונה, שזה נהדר, זה החלק השני והחשוב שלזה, זה המאני טיים. זה לתת לגיטימציה לרגשות, כרגע לפחדים שצפים. ועכשיו תקשיבו טוב מה אני הולכת להגיד לכם. בבקשה שכל אחת תריץ לעצמה את היומיים 3 האחרונים בראש. ותראה איזה רטט של פחד היה נוכח שם. אני אתן דוגמה. תקשיבו טוב. עלה לי שאני לא אחראית. כשאני רציתי להיות באמונה, כשאני רציתי להיות בטוב, כי זה מה שקורה, זה מה שמתעורר בי, עלה בי קול, מיכל, את לא אחראית. בין אם זה קפצתי פה לחברה, בין אם זה שבלילה הראשון לא הלכתי לממד, כי הייתי צריכה לצאת מהבית והתעצלתי וכל זה, אוקיי? שצריך ללכת לממד, ואני לא אומרת שלא, כן? אבל עובדה שהכל, הפחד, הרטט שעלה בי, הוא, מיכל, את לא אחראית. היה לי עוד פחד שרטט, חוסר שייכות. תראו מתחת לדאגה, מתחת לחרדה, מתחת לפחד, איזה רטט יושב, וזה בדרך כלל המחשבות שלנו. אוקיי? עכשיו, למה זה חשוב? כי זה הרטט שמתבקש להתנקות, כי הוא הרטט שקשור לטביעת אצבע הייחודית שלכן בעולם. זה קשור למה שאתן הולכות להעביר הלאה. לביטוי שלכם שתכף נדבר על זה. כל המטפלות והיועצות והמורות והמורות דרך וכל זה. אתם מבינות מה אני אומרת? איזה רטט. חוסר שייכות. חרדה קיומית על מה המחשבות שעברו לכם. עכשיו, אם אנחנו בהשתקה רגשית, יהיה טוב, אלוהים איתנו, אנחנו באמונה, בעזרת השם אנחנו ננצח. נהדר, אבל חצי מזה זה אמונה וחצי מזה זה השתקה רגשית. אתן מבינות מה אני אומרת לכם? אתן מבינות? זה עמוק. זה עמוק. זה להבין מה אנחנו צריכות לשחרר מהמערכת. עכשיו, האם אני מכירה את לא אחראית, מיכל? בטח שאני מכירה, אני מכירה את הרטט הזה, אני קודם כל לוקחת עליו אחריות. האם אני מכירה את לא שייכת? בטח שאני מכירה. איזה רטט אתם מכירות? תרשמו לי, תרשמו. חוסר ערך, חוסר משמעות, יופי.
אני לא שייכת, ואמרתי חוסר שייכות, בדיוק. יופי. יופי, נהדר. זאת העבודה הכי חשובה שאנחנו צריכות לעשות עכשיו. תכף אני אסביר גם למה. בסדר? יש שני חלקים. רגע. אוקיי? עד לפה, פיקס, אנחנו מבינות? מה יגידו על היופי? תרשמו כדי שאחרות יראו ואולי יקבלו מזה השראה. אפרופו, את לא יציבה, חוסר משמעות, יופי, חרדה קיומית. שמה היא אומרת החרדה, מירב? מה היא אומרת? חוסר שקט, פחד קיומי, כלכלי, לא ראויה, יופי, יופי. מדהים, יעל, מדהים. איפה זה מסתתר? זה מסתתר בהשתקה רגשית שעברת כל השנים. חד משמעית, כן, תקשיבי, אני בתחושת אמונה מטורפת. ההתעלות הריחונית שאני עוברת בימים האחרונים, מדהים. איך אני יודעת שאני עם רגליים על הקרקע? אני מחוברת לרגש, אוקיי? אין לי באמת מה לתת, חוסר ערך, בושה, משבר כלכלי. אוקיי, עכשיו ככה, שנייה, עכשיו, כל מי שמרגישה, יופי, לימור, את צריכה להיות יותר פעילה כי למה? תראי מה יושב שם. כל מי לא מצליחה להתחבר לרגש, הכל בסדר, אוקיי? קודם כל זאת עבודה. זו עבודה שאנחנו צריכות לעשות, זה תרגול. לא הורגלנו, עוד פעם, בבית, הרגילו אותנו להשתקה רגשית, אוקיי? למה את כועסת? את לא צריכה לכעוס. למה את בוכה? את לא צריכה לבכות. או כמו שאותי, בואי תבכי, אבל אוי, מסכנה שלי, נכון? מי שמכירה כבר ככה ראתה לייב אחד או שניים שלי. אוקיי, עכשיו ככה. אז אנחנו בשלב הראשון, אוקיי? אחראית שכולם הרגישו טוב, מנותקת, יופי, את צריכה יותר פעילה, יופי. אני אגיד לכם רגע משהו חשוב שאומרים לי להגיד. ב7 באוקטובר, יום אחרי שקרה מה שקרה, היה התנדבות, אמרו מי יכול להתנדב, לאסוף לחיילים, ללכת לסופר בקיצור, הלכתי, גמרתי את עצמי, התנדבתי מהבוקר עד הערב בטירוף, אוקיי? כי צריך, כי גם ממש, כאילו, חזרתי הביתה, כל הגוף שלי כאב, אני לא אשכח את זה, ממש, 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 כאב לי הגוף. כל מי שמרגישה את ההתעלות והפחדים נעלמים, תכף חכו, אני אתייחס לזה. ואז תראו מה נכון לכן לקחת מתוך זה. ואז אני מרגישה, הרגשתי, כאילו באותו רגע אמרתי, מיכל, כואב לך הגוף, את מותשת, מאיזה מקום הלכת להתנדב? אז בהתחלה עלה, לא, מה, בשביל לתת, כי אני יכולה לתת, כי יש לי זמן, כי בוא ניתן. מיכל, למה? דיברתי עם מיכל הילדה, מה זה? רציתי להרגיש שייכת, רציתי להרגיש מועילה, רציתי להרגיש, אוקיי? איך אני יכולה להועיל? זה מה שקרה. עכשיו, הכל בסדר, רק בוא ניקח אחריות על הרגשות ומאיזה מקום אני עושה את זה. ואז עברתי שאמרתי, אני לא הולכת להתנדב מהמקום הזה. אם אני הולכת להתנדב זה ממקום מחובר, אוקיי? ואז, אוקיי, רוצה להיות מועילה? בואי נעשה קודם כל פרוסס פנימי, על החלק שבי שמרגיש לא מועיל, ואז נוציא החוצה, ואז משם התחלתי לקבל את התקשורים של עולם הטיפול החדש. אז השלב הראשון, לזהות את הפחדים, לזהות את הרטטים, עכשיו זה צף, אוקיי? זה קורה. עכשיו כל מי רגע, עכשיו ככה, למה זה חשוב? אני רוצה לשאול אתכם שאלה, תהיו איתי, תרשמו לי בצ'אט, סופר חשוב. מי כאן מרגישה, סלש יודעת ואו יודעת, שיש לה קול להעביר פה בעולם, שיש לה שליחות שחשוב לה להעביר, תרשמו לי בצ'אט, מי כאן מרגישה את זה, שיש לה שליחות, שיש לה קול חשוב, אפילו גם אם היא לא יודעת מה זה, והיא לא יודעת איך זה מרגיש, והיא אפילו לא רואה איך היא הולכת לעשות את זה, אבל היא יודעת, היא מרגישה שיש לה משהו חשוב להעביר כאן. תרשמו לי, חוץ מלירון, מי עוד? אוי, הרבה, יופי. יופי, עוד. תקשיבו טוב. תקשיבו טוב טוב. עולם הטיפול החדש, כשאני מדברת על טיפול, אני מדברת על, כמו שאמרתי לכם, טיפול, מטפלות, מנחות,
לא, כי בהתחלה ראיתי רק אותך לירון, ואז לא ראיתי את השאר, לקח זמן בגלל זה. קיצור, מנחות, מטפלות, מאמנות, תמיד אני קוראת לזה, זה בדרך, או כאלה אגב, שכרגע עובדות בכלל, לא בתחום הזה, עובדות בתחום סתם של ביטוח, של הייטק, לא יודעת של מה, אבל הן מרגישות בתוכן את הקריאה. עולם הטיפול החדש הולך לשנות לגמרי את עצמו, הוא כבר שם, אבל הוא הולך לעבור טרנספורמציה ככל שהמציאות מתהדקת. הוא הולך להיקרא, למשל, עולם הריפוי. טיפול הולך להתחלף לריפוי. מה שבעצם על קצה המזלג, אני הולכת לפרט את זה בלייב הגדול שאני הולכת לעשות, בסדר? על עולם הטיפול החדש, אבל על קצה המזלג. חשוב לי שתבינו. וואי, אני עכשיו מוציאה את זה ככה, אתם שומעות אותי את הזה? כזה, כי זה בתוכי כבר כל כך הרבה זמן, אז עכשיו זה מתפרץ. מה ההבדל בין ריפוי לטיפול? אנחנו לא מטפלות באף אחד. זה הולך להשתנות, אנחנו יכולות להעביר ריפוי. אנחנו יכולות לתת לבן אדם מולנו, לקבוצה מולנו, את הכוחות, את הכלים, את התובנות, את השיקופים, את הדברים, והוא הולך לעשות את הריפוי בעצמו. בדיוק, המילה טיפול היא טיפול, אתם מבינות את ההבדל בין טיפול לריפוי? אוקיי, מלווה, מאפשרת, נכון. אתם מבינות את ההבדל בין ריפוי לטיפול? עכשיו תקשיבו, בטיפול יש הקילוף של בדיוק טיפול נותן הרגשה שכל הזמן יש מה לתקן, בדיוק, וריפוי זה משהו אחר. עכשיו תקשיבו טוב, תקשיבו טוב טוב. מטפלת, מאמנת, יועצת, מלווה, מורה, שלא תעשה עבודה של חיבור לצד הרגשי שלה, לא משנה אם הגדרתם או לא הגדרתם. תקשיבו למהות, תקשיבו למהות. אישה, מנהיגת אור, שלא תעשה את העבודה הנדרשת של צמצום הפער בין המנטלי לרגשי שלה, שלא תיקח אחריות על הרגשות שלה, שלא תעשה את עבודת הריפוי בעצמה, היא תישאר מאחור. אני לא אומרת את זה כהפחדה, אני לא אומרת את זה כהפחדה, יהיה לה פשוט מאוד קשה להחזיק מרחב. כמות המטפלים שהתערערו אחרי 7 באוקטובר, ואני מכירה מקרוב ושתדעו לכם, שאני אשת סוד של הרבה מאוד אנשים. אתם יודעות, מאחורי הקלעים, המון נשים משתפות אותי בפחדים שלהם. המון מטפלות, לא משנה, נמצאת בכל מיני קבוצות, לא משנה, אוקיי? התערער, גם אצלי, דרך אגב, זה מאוד לגיטימי שהרבה דברים התערערו בנו מאז 7 באוקטובר, והמצב רק הולך ומחמיר, ורק הולך ונהיה יותר קשה, כי שוב, הרטט של הפחד צריך להתנקות, לא כדי להתנקות, כדי שהפחד יעבור מהעולם, ואז נהיה בעולם בלי פחדים, ואיזה יופי וביאת המשיח. המשיח בתוכנו, יש? יש, אתן מבינות? עכשיו, בואו רגע נדבר על ה-AI. בואו נדבר רגע על ה-AI, על מהפכת ה-AI, שנשים, כמה אנשים כותבים שוואלה, ה-AI עוזר לי יותר מכל מטפל אחר. מטפלת שרוצה להבטיח, אני אגיד את זה על לשון החיוב, מטפלת שתעשה את העבודה הרגשית בעצמה ואת הריפוי, היא AI לעולם לא יוכל להחליף אותה. אתן מבינות את זה? אתן מבינות שקודם כל זה נלקח, בדיוק ריפוי מתחיל מתוך לקיחת אחריות. עכשיו מה שקורה, אנחנו עוברות להעלאת הילוך מאוד מאוד מהירה בכל הנושא הזה, של עולם הריפוי הזה, שבו בגלל שהרטט של כדור הארץ כל כך, של כוכב הארץ כל כך מהיר, והקרמה היא מהירה, זאת אומרת שהזמן שבו רגש מייצר מציאות היא מהירה, ואני בגלל זה חוזרת על זה כל הזמן בהדרכות שלי ובלייבים שלי. אז מה שאני חווה מבפנים, אוקיי? ומה שאני מתעלמת ממנו יגיע בדמויות של המטופלות שלי, של אנשים שמגיעות אליי לקליניקה, ואתם תראו את זה. נכון? מי מרגישה את זה? שהיא עוברת משהו בתוכה, ופתאום מי שמגיע לקליניקה, או הסיפורים שהם מגיעים אליה,
היא אומרת, וואי, זה מה שאני עוברת, אם היא שמה לב לזה. הריפוי הופך, הוא נהיה מהיר והוא קולקטיבי. ולכן, קודם כל נדרשת מאיתנו לא ללכת להציל את כל העולם, אוקיי? לא ללכת להציל את כל העולם, קודם כל לעשות עבודת ריפוי. ואז, עכשיו הולכת להגיד לכם משהו גדול, אז רק תרשמו לי בצ'אט שאתן איתי. תרשמו לי שאתן איתי. גם אם אתן לא מבינות את הכל. גם אם אתן לא עד הסוף זה. תרשמו לי רגע שאיתי, כי אני הולכת עכשיו להביא את הדבר לא הכי חשוב, זה פשוט, זה השלב הבא, אוקיי? שאני יודעת שיגע פה בהמון המון המון נשים. אתן איתי! יופי, אחרי שזיהינו את הפחד, הבנו מהרטט, עשינו שם עבודת ריפוי. איך עושים עבודת ריפוי? הכי מהיר. פוגשים את הילדה הפנימית, נותנים לה מקום, לגיטימציה, מחבקים אותה ואומרים לה, הכל, את בסדר, מותר לך לפחד, מותר לך להרגיש לא שייכת, לא לתקתק אותה, להגיד, לא, תראי איך את שייכת, תראי, למה את אומרת שאת לא שייכת? הזמינו אותך לממד, למה את אומרת לא אחראית? לא לבטל אותה, לא להשתיק אותה רגשית. השלב ראשון זיהינו, שלב שני נתנו לשהות ברגש, בדיוק. שלב שני, אנחנו שעות ברגש, נותנים את הלגיטימציה הרגשית. שלב שלישי, אחרי שנתנו את הכל, אוקיי, עשינו את הריפוי, השלב השלישי, וזה תוך כדי, זה לא שלבים כאילו שכל שלב חצי שנה, כן? נגמר הסיפור הזה, העידן הזה נגמר. ועכשיו, להגביר החוצה. תקשיבו טוב. כל אנשים, ואני עכשיו פונה ואני יודעת שיש פה כמה, גם אני יודעת את זה, שעוד טוב שנייה ולא יודעת וליד, והיא מוציאה פוסט, אבל זה הוא נורא עדין ולא זה, ואולי כן, ואולי כל מי שיש לה מה להגיד לעולם, ולא מוציאה את הביטוי שלה בצורה, אבל רדיקלית, בסדר? בצורה שהיא עוד פעם, בהתאמה אליה, כן? ולילדה הפנימית שלה. אבל מי שיודעת, יודעת. זה הזמן שלכם. כל מי שיש לה מה להגיד, כל מי שיש לה קורס להוציא, סדנה, פוסטים, לייבים, להוציא, להגביר. בבקשה, להגביר. בבקשה, להגביר, ואז עוד להגביר, ואז עוד להגביר. אתן מבינות? אני מדברת אליכן? יופי, ענתי ורעות. יופי, להגביר. לא לחכות שזה יהיה מדויק. לא לחכות שהמלחמה תיגמר. לא, עכשיו. אתן מבינות אבל למה? כי זה הזמן. אם אתן באתם לגלגול הזה להיות מורות דרך, אם אתן באתן להיות מרפאות, יקירותיי, עכשיו זה הזמן, אנשים צריכים אתכן. אני רואה בכל מיני קבוצות של עצמאיות, תגידו, לעצור את השיווק. אני אומרת, מה זה לעצור? לא רק לא לעצור, להגביר. תראו מה זה, תראו, זה חשוב עכשיו יותר מתמיד. דווקא עכשיו שהכל החבל מתהדק לנו על הצוואר, כל הרגשות צפים, אנחנו צריכות עוד ועוד שיהיו מרחבים לאנשים, שתהיה להם לגיטימציה רגשית, על ידי קודם כל דוגמה אישית. קודם כל לצמצם בנו את הפער בין המנטלי לרגשי. אתן מבינות? וזאת עבודה חשובה. אני לא יודעת מה זה הלוואי ויכולתי. הכל תלוי בנו. תמצאו את הדרך. תמצאו את הדרך. הנה, עליתי ללייב, נכון? למה עליתי ללייב? כי התבטלו, היה אמור להיות היום האחרון של מי שעושה השקות, יודעת, בחיר הרשמה מוקדמת של הקורס יש לי אותי. היה לי 7 שיחות שנקבעו היום. חצי מהם בוטלו, מן הסתם, עקב המצב. אמרתי, יאללה, אני עולה ללייב. אמרתי, רגע, אני כן יעלה, לא יעלה, כן זה, לא זה, הדרכה. קודם כל אמרה לי, קומי. קמתי, שקשקתי את האגן. תמיד שקשוק של האגן זה טוב. האגן זה התחושת ראויות, אוקיי? כזה. שקשקתי, והדרכה אומרת לי, את מרגישה את זה? את מרגישה כמה נשים עומדות על הגדר? אבל יש לי מה להגיד, אבל לא יודעת, אבל הלוואי שיכולתי, הלוואי והיה לי זה, אבל לא יודעת, אבל כן סדנה, אבל לא סדנה, אבל רגע, הזקות, אבל רגע, לא, מיכל, תעלי ללייב, תני דוגמה. אז אני שמחה שזה עובר לכם ויש לכם דוגמה. כן, עכשיו זה לא שאני
ביטחון והכל טוב. אמרתי לכם בתחילת הלייב, אני משקשקת. מפחיד אותי. עכשיו כבר אני יותר בטוב, אוקיי? אבל וואלה, יש מצב שאיך שאני סוגרת את הלייב, אני אומרת לעצמי, מה עשית? אני חייבת למחוק אותו, אוקיי? ממש ממש לא פשוט. בסדר, אבל זה עולם הריפוי החדש, זה עולם הטיפול החדש, אוקיי? עם כאבים באגן. כל מי שכואב לה באגן, יקירותיי. עכשיו תחשב, אני אגיד לכם משהו שאני קמתי, נכון, ב3 לפנות בוקר שעשו לנו את ההזקת דמה ביום חמישי בלילה. קמתי בבוקר, הבנתי שתקפו באיראן, הבנתי שעלה בכתי, ואז עולה בי הפחד הראשון של, רגע, אז אולי אני אדחה את הקורס? אולי אני כאילו זה, ואז לא. ואז ההדרכה אמרה לי, זה הזמן שלך להגביר. קירותיי, והנה אני אגיד לכם, חד וחלק, אחרי 40 דקות לייב. כל מי שמרגישה שהיא צריכה חיזוק ועזרה בתחושת הראויות, בקרקע הרגשית שלה, כדי להיות יותר מחוברת לעצמה, כדי לתת יותר לגיטימציה לרגשי, כדי לא רק לתת לגיטימציה ולהיות ברגש ולהיות בזה ולעטוף, אלא גם ביתה בתחת לצאת החוצה ולהגביר את הביטוי שלה. בואו לקורס יש לי אותי, בואו, זה מה שאנחנו עושות שם 9 שבועות, עובדות על זה עם האנרגיה הזאת שלי, דרך אגב, אוקיי? כל הכאבים של האגן, זה לא סתם, אוקיי? הנה, מה זה עכשיו יותר מתמיד? אני מלמדת, עוזרת לנשים להיות מחוברות לעצמם, להגביר את תחושת הראויות? אין, זה המאני טיים שלי. אני עכשיו הולכת להוריד את השיווק, מה פתאום? הולכת להגביר, כי זה חשוב. אז בבקשה, כל מי שיש לה בשורה, ויש לה קול חשוב להעביר פה, והיא מרגישה שהיא עכשיו תראה את הלייב ותגיד לי, כן, נכון, ואז החיים יקרו. בבקשה. א', אתם יכולות לכתוב לי, אוקיי? בפרטי, אריאלה, תרשמי לי את הטלפון שלך בבקשה, אני כבר אצור קשר, אוקיי? בואו נדבר, אני תמיד אומרת, בשיחה אחת אני אומרת כן או לא, אוקיי? אולי אפשר לבוא לפגישה אחת איתי ולא לקורס המלא. לפעמים זה גם עושה את הסגירת פינה. אבל בבקשה תמצאו את התמיכה שתאפשר לכם להגביר את הביטוי שלכם. בבקשה. לא רק בשבילכם, לא בשביל שוב, אריאלה, תרשמי את הטלפון, אני אשלח לך כל הפרטים. בסדר? אני אשלח לך כל הפרטים בפרטי. מהמם, תודה. לא רק בשבילכם, אלא בשביל שגם אתן תעברו את השיעור הנשמתי שאתן באתן להעביר כאן, וגם בשביל שיש נשים, גברים שמחכים ומחכות לכן. יש לכן את זה, ועכשיו זה המאני טיים. לא לחכות יותר. למה אתן מחכות? למי? למה? הכמות הודעות שאני קיבלתי ביום שישי אחרי ההקלטה. מיכל, תודה, העליתי עכשיו פוסט, פתחתי סדנה, אני הולכת על הקורס. קדימה, תראו מה היה קורה אם אני לא הייתי מגבירה את הביטוי. בוא נעזור אחת לשנייה, עכשיו זה הזמן. עכשיו זה הזמן. יש? יש. אז אני אתן כן, אני רואה שאתם שואלות, אז הקורס יש לי אותי, מתחיל ב1.7. אני אתן עוד כמה ימים להרשמה המוקדמת, בגלל כל המצב, זה אמור להסתיים היום, אז כמובן. וזה קורס מדהים של 9 שבועות, שבו אני מתחברת לעצמי ממש עבודה אנרגטית. אגב, כל הכלים של הקורס זה כלים שירדו לי בתקשור ב4 שנים האחרונות, ולהגברת תחושת הראויות, אוקיי? לעצמי, לאחרים, ומי שמנהיגת אור, בבקשה, בבקשה, תמצאי את המרחב, בין אם זה אצלי או משהו אחר, בבקשה. כי אז מתחיל כאב גרון, כי אז מתחיל כאב באגן, כי אז מתחיל כאב גב תחתון, כי אז הכסף, כי אז הזה, כי אז הזה, אוקיי? יש. תרשמו לי בבקשה עם מה אתן יוצאות מהלייב. אל תברחו. מה אתן יוצאות מהלייב? דבר אחד שאתן יוצאות איתו מהלייב. אני עולה עכשיו ללייב ברשתות. היידה. מה אתן יוצאות מהלייב? גם אם זה לא פעולה מעשית, גם אם זה תובנה, גם אם זה משהו, עם מה אתן יוצאות. אני מרשה עצמי להגיד שאני מנהיגת אור, יש, אריאלה כבר אצלך בפרטי, אני אסיים את הלייב ואני אשלח לך את הפרטים. אומץ לעשות ולבטא, הללויה, דרייב לדבר בכל את האמת,
שאני מהממת, תודה, מה את לוקחת? דרייב לדבר בקול, לגיטימציה רגשית ושיתוף, היידה. יופי. יופי, יופי, יופי. אחלה. יקירותיי, נעמתם לי מאוד. רגע, מתחברת לפחדים, להגביר. מהמם, ענתי. מבינה שאסור לי לשתוק. ומה כן? אם אסור לך לשתוק, תקשיבי מההתחלה, זה יישאר זה יישאר, כן, זה נשאר ל-30 יום. יקירותיי, מי שרוצה פרטים על הקורס, א', אתם יודעים מה, אתם יודעות מה, אני שמה לכם רגע, אני שמה לכם ככה, תקשיבו שנייה, אני שמה לכם כמה דברים. אני דבר ראשון, שמה לכם פה לינק לקבוצה של עולם הטיפול החדש, שאליה אני הולכת בעצם להעלות את הלייב הגדול של עולם הטיפול עם כל המידעים, אוקיי? הנה, שמתי לכם פה, בבקשה. זה הקבוצה, היא קבוצה שקטה, אני פשוט שאני אעלה ללייב, אני מעלה לשם. הנה, אתם רואות את הלינק? וואי, וואי, איזה דברים אתם כותבות. עולם הטיפול החדש זה קודם כל קבוצה שקטה, אני שם הולכת להעלות את כל המידע המתוקשר שהגיע אליי על עולם הטיפול החדש, אני אעלה את זה בלי נדר בשבועיים הקרובים. השבוע אני אפרסם מתי. יש, קודם כל תיכנסו. דבר שני, אני שמה לכם פה, אם מישהי במקרה פספסה, תקשיבו טוב, 3 מפגשים, 3 שיעורים כבר היו, זה מוקלט, של קרנבל תקשור, 3 שיעורים של חיבור לאינטואיציה. סופר חשובים, האמצעי השני מביניהם הוא על ייעוד והגשמה, תקשיבו לו, הוא קריטי, הוא ממש הכנת הבסיס, תראו מה זה, הוא יסתיים, הנה הקרנבל תקשור, זה ללא עלות, מוזמנות להוריד. הוא יסתיים, תחשבו על זה שהוא יסתיים בחמישי האחרון, שנייה לפני שכל הטרללת הזאת התחילה. תראו כמה הדברים מדויקים. דבר שלישי ואחרון, אני שמה לכם פה את הפרטים על הקורס יש לי אותי. מי שרוצה לדבר איתי בפרטי, מוזמנת. אם רוצה לראות הקורס מתאים, לא מתאים, אולי פגישה בודדת, אולי זה, לא יודעת מה, אתם מוזמנות לרשום לי בפרטי ונקבע. איך מורידים? נכנסים פשוט ללינק ומשאירים פרטים, וזה מגיע אלייך, אוקיי? אני אשים בקבוצה את הקישור. בקבוצה נמצא כל הכישורים. אבל אני אשים, בסדר, אני אשים לכם מסודר. יקרות, ברכה על ראשכן, שיהיה לנו בשורות טובות, שיהיה לנו שבוע שקט. חיבור ופריקה אנרגטית רגשית מדויקת ומסונכרנת. תגבירו את הקול שלכם. תודה רבה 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 באמת. תודה גם על החיזוק שנתתן לי. ונמשיך להיות בקשר. באהבה ענקית. להתראות.